טוב, אנחנו נמצאים במעשה מהשבעה בטלרס. היינו בעניין... למה לא שמונה? משיח יגלה לנו בעזרת השם את הבטלר השביעי. טוב. ידוע שהמספר שבע מורה על ריבוי עצום, ריבוי גדול מאוד. ככה הובא במפרשים על הפסוק שבעתיים יוקם, כן, בשבעה דרכים, כן, יצאו לפניך וכולי, כן, שבע יפול צדיק וקם. כל המושג שבע מורה על ריבוי עצום. כל העולם הזה הוא שבע, כן. שבע ימים, יפה, יפה. אז כל המציאות של השבע שייכת לעולם הזה, שנברא בשבעה ימים, מה? העולם הזה זה תשע. לא, עולם הבא זה כבר שייך למספר שמונה, כן. עכשיו, כל הנפילות, מה? שיהיה תם שמיני. נכון. שיהיה שמיני? כן, אז כל הנפילות בעצם שייכות בתוך המושג של השבע. אבל כנגד השבע, יפול צדיק וקם, יש שבעה משבעי טעם. יש את הפתרונות. וזה בלכן השבעה בטלר זה כנגד זה. עכשיו, רבנו התחיל את הסיפור עם השאלה, שהוא שאל, האם אתם יכולים לשמוח מתוך עצבות ומרה שחורה? כן? כעת אספר לכם איך היו שמחים. אז כל הסיפור שלנו בעצם מיוסד על העניין הזה. אז אחזנו בשלב שבו עלה על דעת הבטלרס לעשות שידוך לשני הבנים, לבן ולבת, כן? ובא דעת הבטלרס, וזה קורה ביריד הגדול. דיברנו שהיריד הגדול מסמל את הירידה הגדולה. אדם נמצא בירידה גדולה, דווקא אז מתחיל הדעת והאמונה אצלו להשתדך. להשתדך זה להתחבר. לפני כן הדעת והאמונה היו, כל אחד הלכו יד ביד מה שנקרא, היו ביחד אבל לא היו מחוברים. הדעת שלו והאמונה שלו לא היו מחוברות. כי כמו שאמרנו, לא, איפה זה מתחיל להתחבר? דווקא ביריד הגדול. אז בכלל זה, כל העולם הזה הוא יריד גדול, כן? לכן ירדנו לעולם הזה כדי לזכות להכיר אותו יתברך, כן? וכל אחד ואחד בירידות שלו. שני, כאילו, הבן ובת. כן. מה הם היו? לא, לא, לא. רבנו לא סיפר מי הם אנשים. אין להם איזשהו ייחוס מיוחד, אבל לפי עניות דעתי, זה מסמל את הדת והאמונה של הבן מלך הזה שלנו, שנפל לאפיקורסות. ועכשיו אנחנו מטפלים בדת והאמונה שלו. אז רבנו ממשיל את הדת והאמונה לבן ובת, כי ידוע, כי כמו שדיברנו זה... רבי נתן כותב את זה בפירוש, בנקודת הלכות, שכן, איש זה מבחינת דת, שזה, כן? לכן האיש גם מצווה יותר על לימוד תורה וכו', ואילו האישה זה אמונה, אז זה הבן והבת בעצם. בכל אופן, אז עלה על דעתם לעשות להם חתונה, ובא על דעת הבטלס שישתרו את אלו שני הבנים, שיסו זה את זו, ותכף שדיברו זאת קצת בטלרס, הותב הדבר מאוד בעיני כולם, וגמרו השידור. אבל איך עושים להם חתונה? מה? לא, שהוא זכה לאמונה, אבל האישה באופן כללי מסמלת אמונה. כי האישה, למה היא מסמלת אמונה? כי האישה, כן, האמונה זה בחינת שאלת לה מגרמה כלום, זה כנגד הלבנה, כן, שאלת, אין לה אור עצמי והיא מקבלת את האור, נכון? כל המהות של האישה שהיא מקבלת, כן, והאיש הוא משפיע, כן, אז זה כמו חמה ולבנה, כן, אז החמה משפיעה את האור שלה, והלבנה מקבלת מהאור של הלבנה, נכון? אז אכן, כל אחד, רבי נתן מסביר את זה באבן העזר, כן, כן, באריכות. לכל פנים, אז עכשיו צריך לחתן אותם, כן? צריך שהם ישתדחו, כן? וגמרו השידוך, אבל איך עושים להם חתונה? ונתייעצו באשר שביום פלוני יהיה סעודה של יום הולדת המלך, שקוראים מינינס, וילכו לשם כל הבטלרס, וממה שיבקשו לעצמם שם בשר ולחם, מזה יעשו חתונה, וכן היה. זה בעל הזה שהיום הולדת של המלך, זה הבחינה של ראש השנה, שפה נולדה מידת המלכות, כן? והלכו לשם על המינינס כל הבטלרס. באיזה מקום נסוע? עכשיו נגיע למקום, עכשיו נגיע לאולם. כן?
וכן היה, והלכו לשם על המינינס כל הבטלרס, וביקשו להם לחם ובשר, וגם קיבצו מה שנשתער מן הסעודה, בשר ולחם, שקוראים קויליץ', קויליץ' זה חלות גדולות כאלו, כן? ממאפיית ויז'ניץ אולי. והלכו וחפרו בור גדול, שיהיה מחזיק 100 אנשים, וכיסו אותו עם קנים ואפר וזבל. ונכנסו לשם כולם, ועשו שם חתונה, לאלו הבנים הנעל. הבור הגדול מסמל בגדול את הבחינה של החלל הפנוי. מה? עכשיו למה זה מכיל 100 אנשים? כי השם התברך שעשה את החלל הפנוי, הוא המשיך לשם את הספירות בצורה של 10, שכל ספירה כלולה מ-10 ספירות. אז כמה זה 10 כפול 10? 100. יפה, מכה ראשונה. זה מהירות. יפה. אז בגדול זה מסמל את הבחינה של החלל הפנוי, שדווקא בתוך החלל הפנוי, דווקא בתוך המקום הכי הכי ירוד, דווקא שם נעשה השמחה הכי גדולה, כמו שאנחנו נראה. שימו לב. מי שאחז איתנו בתחילת הסיפור, בהתחלה, מה היה בהתחלה? המלך עשה משתה, כן? והזמין לשם את כל השרים והדוכסים, והייתה שם שמחה עצומה, עד שנעשו שמחים מאוד, ואז המלך אומר לבן שלו, ואת ואני חוזר בכוכבים שאתה עתיד לרד מן המלוכה, וכן תחזר להחזיק עצמך בשמחה. כן? עכשיו, השמחה נעשית, איפה אני נעשית השמחה? באיזה מקום? בתוך הבור. החתונה של היה בתוך הבור, שמסמל את הבחינה של הדרי מטה. כלומר, השמחה קודם, נעשו שמחים מאוד, בעצם הם הגיעו למה? לפסגה. הם הגיעו לפסגה של השמחה, ופה נעשה את השמחה הגדולה, אבל השמחה המושלמת, איפה היא? למעלה או למטה? זה השמחה הגדולה וזה השמחה. אז העיקר השמחה נעשית מאיפה? משם. כי עיקר השמחה נעשית מהבחינה של המלוא כל הארץ כבודו. לא מהבחינה של הדרי מעלה, כן? שאתה למעלה ואתה בשמחה, זה נחמד וטוב ויפה. אבל אם אתה יודע לשמוח במציאות הקשה ביותר, כן? זה השמחה המושלמת. לכן, אז הקדוש ברוך הוא נתאווה שתהיה לו דירה בתחתונים, כמו שאומר המדרש. מיום שברא את העולם, נתאווה שתהיה לו דירה בתחתונים, ולכן בחר לשכון איפה? בערימת הזבל. עם מה מכוסה הבור הזה? עם קנים, עפר וזבל. דווקא שם, מתחת לזה, שם נעשה שמחה הכי גדולה. מדרש גם אומר שאדם הראשון חטא, אז השכינה נסתלקה לרקיע הראשון. כן? הייתה בארץ, חטא אדם הראשון, נסתלקה. קין והבל חטאו, לשני. דור המבול, דור הפלגה, לשלישי, לרביעי, עד שהגיע לרקיע השביעי. בא אברהם אבינו, סיגל מעשים טובים. מה? השכינה. אני קראתי עכשיו זוהר. כן. אומר שאדם ראשון חטא, הקדוש ברוך הוא שלח אותו לארץ. ארץ זה לב כדור הארץ. כן. ועד אחרי זה העלה אותו לאדם, ארץ כדור הארץ הוא לא אותו כמו גלדים. כן. מכיר זה? כן. הוא רק לא הוריד אותו לארץ. אז הוא שלח אותו לעבוד את האדמה, הוא העלה אותו כבר שלב אחד, הוא בחר וחזר בתשובה, העלה אותו שלב אחד. ואז אחרי זה יש נשייה, גיא, זה קשור. לא, עכשיו הוא אומר שזה... הוא אמר משהו אחר, הוא העלה את השכינה. קודם כל זה שני מדרשים, תכף נראה איך אנחנו נחבר את זה, מה שאתה אומר, כן? אבל זה לא סתירה. אולי זה בגשמיות וזה ברוחניות. קודם כל אנחנו מדברים פה על השכינה. השכינה נסתלקה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על סילוק השכינה, באמת לאמיתה מלוא כל הארץ כבודו. באמת לאמיתה, היא הוא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. לא שייך בכלל לומר שהשכינה נסתלקה. אז מה זה נסתלקה? למה אני קורא לזה סילוק? הכילוי שלה, יש לך יותר קשה. מצדנו, כשאדם חוטא, מה נראה לו? שהשם מתרחק ממנו.
כשהוא חוטא יותר, נראה לו שהשם מתרחק ממנו עוד יותר. ובעצם, ככל שהוא חוטא יותר, אז בעצם נסתלק את השכינה למעלה, לא מצידה, מצידנו, מצד המקבלים, מצד הדעת של האדם, כן? לכן הכל מתייחס מצידנו. כל פנים, בא אברהם אבינו, אברהם הצליח להוריד את השכינה מהרקיע השביעי לשישי, התחיל לקרב אותה חזרה לארץ. בא יצחק, הוריד אותה כבר לחמישי, יעקב מוריד אותה לרביעי. וכך אחרי זה, רגע, עוד לא הגענו למשה. ואז, עד שבא משה רבנו, ומשה מצליח להחזיר את השכינה חזרה לארץ, וירד השם על הר סיני. פעם ראשונה בהיסטוריה מהאדם הראשון שהשכינה חוזרת לארץ, חוזרת השכינה, לאן חוזרת? דווקא בסיני. חוזרת להר נמוך, אבל הר. למה לא הר המוריה? משהו, מה? למה? כי כל המטרה היא לגלות את השכונה איפה? בתחתונים. מה אתה רוצה עכשיו? לגלות את השכונה על הר גבוה? אני רוצה לגלות את זה עכשיו. הר זה אומנם שלב, כן? זה ירד לארץ, זה כבר שייך לארץ, אבל איפה זה נמצא? עדיין בגובה. עדיין זה נמצא בגובה. כמו שבית המקדש נמצא על הר המוריה. זה על הר. אבל מה המטרה בעצם? שתשרה איפה? איפה תתגלה דירתו? בתחתונים, במקומות הנמוכים ביותר. אצל מי? אצל אלו שנמצאים במקום הכי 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 נמוך. אז השלב הראשוני, להוריד את זה להר, זה יפה וטוב, אבל עדיין זה לא מושלם. כן? וכך צדיקי האמת מורידים את השכינה יותר ויותר למטה. משה רבנו כאילו הוריד את זה עד הר. כן. אבל אחרי להסתלקה השכינה. לא, לא. זה ממשיך לרדת יותר למטה. עד שבא רבנו, ורבנו מוריד את השכינה לאיפה? לא לארץ, מתחת לארץ. לבחינה הזאת של הבור. שמתחת לארץ, שנמצאים, כי גם הצדיקים, כן, גילו את זה יותר, ניקח את דוגמה, כן, אבל שם טוב, מוריד את זה כבר לפשוטי העם, לזה, אבל רבנו בא ומגלה שבמקומות הכי הכי נמוכים, לא מתחת, זה מצרחים, מתחת, במינוס, במינוס, כן, דייקה שם, ושם יש את השמחה הכי גדולה. אבל זה לא כל כך מסתדר, למה? זאת אומרת, זה כן מסתדר, אבל אם ניקח את התורות עכשיו, ליקוטי מוהר"ן, שזה תורות מאוד גדולות, להפך, דווקא התורות הגבוהות האלו, דווקא הנשים האלו, רק התורות האלו, סתם דוגמה, כן? תורה נ"ו. מה רבנו מדבר שם? שאלו שנמצאים בהסתרה בתוך הסתרה, אז איפה נמצאת אצלהם? תורת השם ממש. תורת השם ממש נמצאת איפה? אצל אלו שנמצאים בהסתרה בתוך הסתרה. כן? הם עשו שיר, אבל לא נגעו בכלל בנקודה האמיתית בשיר הזה, מחילה מכבודם. רבנו לא מדבר שם על צרות ועניינים, רבנו מדבר שם על ירידה רוחנית. כן? כן? סידרו את זה לפי המוחין, על זה רבי נתן אמר, שהקטנות שלכם לא תסתיר את הגדולה של רבנו. רבנו לא דיבר שם על צרות, זה שמצא לך בצורה הזאת. רבנו דיבר לך, זה נמצא, בהסתרה שבתוך הסתרה, מה זה הסתרה בתוך הסתרה? אומר רבנו, זה אלו שעברו הרבה על התורה עד כדי כך שהכל הפך אצלם למישור. זה אומר, יש אחד שעבר על התורה פעם אחת, אז הוא יודע שזה עבירה, נכון? פעם שנייה, מה קורה לו? חזר ושנה נעשה לו? כהתר, לא היתר. כהתר, מה זה כהתר? בחף הדמיון. הוא יודע בתוך תוכו שזה לא מותר, אבל זה כמו מותר. אז הוא עדיין, אבל יש פה, זה נסתר השם ממנו, אבל הוא יודע שזה נסתר. ויש אחד שהגיע למצב כזה, שהוא בכלל לא יודע שזה נסתר ממנו. זאת אומרת, הוא הגיע למצב שהכל כמישור, הכל מישור, הכל בסדר. הוא לא מבין בכלל שזה נסתר ממנו. זה יכול גם לשבת בבית המדרש, שרוגל אין לו תורה כל היום, ולהרגשה כזאת. גם נכון. ומצד שני, רבנו מדבר שם על אחד שעבר כל כך הרבה על התורה, שעד כדי כך, שהתורה הפכה אצלו הכל, כלום, זה הכל בסדר, חלק. לא מרגיש שום. אצל האנשים האלה איזה תורה נמצאת? אומר רבנו, תורת השם ממש. זה כתוב בלקוטי מוהר"ן? כתוב או לא כתוב? נו. אז למה לא רואים את זה?
זה למה לא רואים את זה? כי אנשים יחסים לליקוטי מוהר"ן עם המוחין הליטאים שלהם. תבין, הוא מחפש לראות את ה... אז הוא רואה מה שהוא רוצה לראות, הוא שומע מה שהוא רוצה לשמוע. בא רבנו לגלות שאיפה זה נמצא תורת השם? במקומות הכי הכי נמוכים. מי מהצדיקים גילה את הגילוי הזה? מי בכל הצדיקים, בכל הדורות גילה את הגילוי הזה? רבנו אמר בפירוש, גיליתי חדשות נפלאות שלא נתגלה על זה שום נברא. מה הגילוי של רבנו? הגילוי של רבנו זה לא הגילוי של הבעל שם טוב, ולא הגילוי של הארי, ולא של רשב"י, ולא של כל הצדיקים האחרים. זה גילוי הרבה הרבה יותר גדול. שמה הוא? הגילוי שדווקא במקומות הכי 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 נמוכים, דווקא שם נמצאת השמחה הכי הכי גדולה. אם אתה זוכה להתחבר משם. אם אתה זוכה להתעורר משם. זה הבחינה של אם עסק שמיים, שם אתה. מה זה שם? מלשון, אתה עדיין... והציע שאול, הנה כה. מה זה הנה כה? אני יכול להצביע. אם עסק שמיים, הנה כה? או, והציע שאול. למה? איפה השם נמצא? איפה הוא נמצא? בכל מקום הוא נמצא. אבל שם, בשעון הוא גלוי, בהתגלות. כן, אבל... אבל... אתה יכול להגיד כביכול השם, כביכול גם כן, כל העולם כמובן, לא כל הארץ. אז זה הטעות הגדולה. זה, דיברנו על זה בשעתו, שהארי אומר שהקדוש ברוך הוא צמצם את החלל, אז איך הוא צמצם את החלל? באמצע האור, בנקודת המרכז האמצעית. כן? כן. אז נשאלת השאלה הגדולה, כמו שאמרנו, לכאורה זה לא מובן. אם יש פה אור אין סוף, אז מה שייך באין סוף אמצע? נכון? אם אני רוצה לדעת מה הסוף, האמצע של השולחן, מה אני עושה? איך אני מודד את האורך, אני מודד את האורך, אני מחלק את זה לשתיים, אני מגיע לאמצע. נכון? פה אין התחלה, אין סוף. פה אם זה אין סוף, איך, למה החלטת שזה אמצע? כי בכל מקום זה אמצע, אם אין סוף. זה... קודם כל, אין דבר כזה בכל מקום אמצע, יש אמצע אחד. איפה שתצפיע יהיה אמצע. זה לא אמצע, אז היא כבר לא אמצע. תגיד, באור אין סוף. למה הארי אומר... אה, זה לא ככה. מסתדר עם זה. מסתדר, נמרח. נמרח את זה. זה הבעיה שלא לא לומדים נכון חז"ל, לא לומדים נכון רבנו, לא לומדים... כן, אנחנו מורחים את זה, כי אנחנו כבר סגורים על משהו, ואנחנו מסדרים הכל, משפצים הכל לפי העניין שלנו, אתה מבין? אז אנחנו בעצם תקועים כל הזמן עם אותה דעת, כן? ולא מתקדמים. למה לא מתקדמים? לא מתבוננים. מה כתוב פה? אז אמצע, יש איזה שתי משמעויות. אז כמו שאמרתי, שורש הבעיה, שהמקובלים נכנסים מאוד קבלה עם כלי הנדסה, כן? קבלה לא לומדים בכלי הנדסה. אנחנו מדברים עכשיו על מציאות שהייתה לפני הבריאה. מה שייך פה למדוד? הרי לא היה עדיין מציאות של מקום, מציאות של זמן. אז מה אתם בא עכשיו עם כלי הנדסה למדוד אמצע? זו תשובה אחת. תשובה שנייה, אמצע זה יכול להיות מקור ההתפשטות. תכף הסבר נורא פשוט. אם אני עכשיו מסתכל על השמש, ואני אומר לכם, חבר'ה, איפה נמצאת השמש ביחס לאור שלה? איפה היא נמצאת? באמצע, נכון? מסכימים איתי שהשמש נמצאת באמצע האור, גם אם זה יהיה אור אינסופי, נכון? היא נמצאת. מה? מה זאת אומרת באמצע האור? יש לך עכשיו נר. מה לא מובן? מה לא מובן? יש לי שמש למעלה. שמש, היא מפיצה אור שווה לכל הצדדים. הנה, קח את המנורה. אז תן לי, אני אסתדר איתו. אה, אני אותו. אתה תרגע, שים את עצמך רגע על פאוס. ודע למה, צריכה הכפתור של הפאוס הלך, נדפק מלכתחילה. או שזה לא, זה הגיע בלי כפתור כזה. מה? השמש מפיצה את הקרניים שלה לכל הכיוונים? כן. באופן שווה? עכשיו אני שואל אותך, איפה נמצאת השמש ביחס לקרניים שלה? בתוך האור שלה, איפה היא נמצאת? מה? נגיד וזה היה אינסופי. נגיד וזה היה אינסופי. איפה היא נמצאת? איפה? מה? למעלה. למעלה, שכוח. איפה היא נמצאת? בתוך האור שלה. זה השמש למעלה, צורך העניין. היא מפיצה את הקרניים באופן שווה, אז היא באמצע. נו, מה לא מובן?
אני עברתי לעברית, שמת לב. כן, אבל זה אינסוף. לא משנה, גם אם זה יהיה אינסוף, היא תהיה באמצע. כי היא המפיצה של האור. ברגע שהיא המפיצה של האור, היא האמצע האור. עכשיו, אמצע האור זה אמצע מטאפורי. מה זה מטאפורי? זה המרכז של הדבר, זה העיקר, זה לכן זה האמצע. נכון? זה, עכשיו, גם מבחינה הנדסית וגם מבחינה מטאפורית זה מסתדר. אני רוצה לשאול שאלה, יוצא מזה שהאור האינסוף למעשה הוא מאיר ושווה לכל הצדדים. האור האינסוף הוא אינסופי. הוא עצמו שווה. בתוך החלל הפנוי, יש שם פילטרים. עזוב, אתה נכנס עכשיו נישה אחרת. אנחנו לא רוצים... זה איך שעצמו, אם נבין את זה, התקדמנו. אני מבין לאן אתה הולך יותר, אבל זה לא קשור לנושא. עכשיו, יוצא שיש אור ויש מאור, נכון? מה זה מאור? מה שמאיר את האור. המקור האור, כמו הפלורסנט זה אור או מאור? אור. הפלורסנט. מה זה עצמו? מאור. מאור. הוא המאור. זה האור. זה האור. מה שהוא מפיץ זה אור. השמש, היא נקראת אור או מאור? מאור. מאור. מאורות הגדולים? את המאור הגדול. המאור הגדול בגימטריה נחמן בן פייגת. יאללה. אבל זה לא המאור הגדול עם וו, זה כתוב בתורה בלי וו, המאור הגדל. מה זה אומר שהוא גדל? זה המאור הגדל, הוא כל הזמן גדל וגדל וגדל וגדל. זה המאור הגדול. זה בדיוק, אנחנו נפגן. כמו שכתוב בתורה, המאור הגדול. המאור הגדול. מה? 294. רגע, בוא נגיד זה באמצע, מה שהגענו זה החלל הפנוי, באמצע זה כביכול מה יוצא משם? כל האור? בואו נתקדם. יוצא שמקור האור, המאור, מה הוא? החלל הפנוי. בחלל הפנוי יש הכי הרבה אור. בחלל הפנוי יש הכי אנחנו מתקדמים, לאט לאט, בעזרת השם. אנחנו נגיע לזה באיזשהו שלב. עכשיו תשימו לב, עכשיו, החלל הפנוי, איפה האור הכי חזק בתוך החלל הפנוי? עיקרון המאור. מה? באמצע שלו. באמצע שלו. באמצע שלו, אבל חבר'ה, מה קורה איתכם? אני לא עשיתי בגרות. זה שיעור לאלו שלא עשו בגרות. כי מי שעשה בגרות הוא כבר תקוע עם השטויות שלו, קשה להגביר לו את ה... אתה פה צריך לבוא בתמימות. גם אני לא עשיתי בגרות, זה בסדר. אם הייתי עשר בגרות, לא יודע אם הייתי פה. כן, מי שעשר בגרות, לא יבין את התמימות. באמת, זה שכל הפוך. אתם יודעים למה עכשיו? עכשיו, מקום החלל הפנוי, הנקודה המרכזית, שם זה החושך הכי גדול. ובאמת, לאמיתה מה זה? זה האור הכי גדול. אתם יודעים למה? כי בכל אתה מתקול להראות שם ואז... זה פשוט, השם מכניס את עצמו למקום כזה, אז הוא חייב לבוא במלוא העוצמה. אפשר להסביר לכם את זה גם מבחינה פיזיקלית, מאוד מאוד פשוט. למה? זה כמו השם שאתה מסתכל. כמה פלורסנטים יש לנו פה בבית מדרש? 10. כמה? 10. איך 10? 2, 4, 6, 8, 10, 20. 20. 20. 20 כפול 40 ועד כמה זה? מה עכשיו? לא עשינו כל... 800. נכון? כל הפלורסנט זה 40 ואט. כמה שאתה עושה את גבוהת, אתה לא יכול לראות. עכשיו, אם אני אקח את זה, אכפיל את זה פי 100. את האור. 80 אלף ואט. מה אנחנו נראה פה? אתם יודעים מה אנחנו נראה פה? נראה שחור. זה פיזיקה פשוטה. זה פיזיקה פשוטה. אם יהיה פה 80 אלף ואט, לא יצויה, נכניס פה פרוג'קטור שייתן לנו 80 אלף ואט, אנחנו נראה שחור. אתם יודעים? נראה שחור ריבוי אור. זה נקרא ריבוי אור. יוצא מפה שהחושך הכי גדול, באמת לאמיתה, זה האור הכי עצום. יוצא מפה שהשאול תחתיות, החלל הפ... שזה המקום, שם נמצא
שם נמצא האור בצורה הכי הכי מרוכזת. אתם מבינים? בואי. האישון של העין הוא הכי שחור. לכן דוד המלך, דוד המלך שהוא סוד המלכות, ומה אומר דוד המלך? שומרני כאישון בת עין. והאישון, האישון, שזה השחור של העין, שזה נקודת המרכז, דווקא דרך שם אדם רואה, כן? נצא מפה, שהמקום הכי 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 נמוך, שם נמצאת האלוקות בצורה הכי גבוהה והכי מרוכזת. לכן יוצא מפה שבאמת לעמיתה עליונים למטה ותחתונים למעלה, כן? מי שבאמת קרוב לשם, מהם? אתה רואה מטה. הם הכי קרובים. וזה הדעת שהצדיק מנסה להכניס לנו, כן, ללב, רק מה שנקרא קשה מאוד, כי זה שכל הפוך, זה נראה בדיוק ההפך, כן? זה כמובן בא לך הפוך על הפוך. בא וגדל לך, לא, בדיוק פה. אז לכן את השמחה הגדולה, השמחה הגדולה לא נעשית שם על ההר. איפה נעשית השמחה הגדולה? כן? איפה היא נעשית? דייקה בתוך הבור הזה. פה זה הנקודה של השמחה הגדולה. יש מדרש, אין לי את זה פה מועתק, אני אגיד לכם בעל פה. מה זה הדרמטה? מי שכל שרוצה להתקרב לשם? מה? מה זה הדרמטה? מי שכן רוצה להתקרב. שאתה זוכה דווקא בירידה הכי קשה שלך להתחבר לשם. לעשות תשובה. ומה זה תשובה? אפילו התעוררות של איזה דיבור, תפילה לשם, תעזור לי, אני יודע. אז אתה יכול בעצם לעשות פה, אתה צועק איי מקום כבודו. איי מקום כבודו, באיזה מציאות אדם צועק איי מקום כבודו? במקום הכי הכי חשוב שיכול להיות, נכון? שאפילו נקודה טובה לא יכול למצוא. ואז הוא זוכה לכבוד הכי גדול. כן? יש מדרש שאומר שאברהם אבינו הלך להכות את יצחק, אז אליעזר וישמעאל, הבנים, כן? שבאו איתו, אז הוא אמר להם, שבו לכם פה עם החמור, כן? זה הפסוק. כולנו מכירים את הפסוק, ברוך השם. אז אומר המדרש, זה מדרש לא כך מוכר, אבל המדרש אומר כך, שאומר להם, שבו לכם פה עם החמור, עד שיבוא מי שנאמר בו אני ורוכב עם חמור, ותחזור המקום לבעליה. מה אומר פה המדרש? נשגב מבינתי. נשגב מבינתי. עד שיבוא המשיח על החמור. זה יפנו, זה יפה. מה זה יחזור המקום לבעליו? יבוא למבורגיני. מה זה יבוא יחזור המקום לבעליו, אה? מה? זה לא הכי נמוכים, זה לא הם. זה יפה, זה הולך לפי שלבים. נתן אברהם הלך עם החמור, אחרי זה משה הרכיב כבר את אשתו ואת הילדים על החמור, שזה אותו חמור. אותו חמור? ועליו יבוא משיח. לא, כן, אבל זה אומר שם, הוא אומר שם שזה המשיח. חמור הספנות. שהמשיח כבר ישתמש בכל הטכנולוגיה. כן, לא, אבל יש פה נקודה אחרת. חומר, כן. חומר, בסדר, עזוב, זה תורו שלי. זה לא, אבל לי לא טעים, לך אולי טעים. תגיד, עכשיו, מה פירוש שבו לכם פה עם החמור, עד שיחזור המקום לבעליו, עד שיבוא מי שנאמר בעני ברוכב על חמור, ותחזור המקום לבעליו? מי אומר את זה? המדרש. שמי אמר למי? אברהם אומר לאליעזר וישמעאל. מה אומר לנו כאן המדרש? זה שהם לא הבינו במשהו, מעד אחרים שם נראה לי מנסים. אז תקשיבו טוב, כן. אברהם אבינו, יש עכשיו עוד מדרש. אברהם אבינו ודוד המלך אומר כך, מפני מה אומרים מגן אברהם ואין אומרים מגן דוד? כן? אומר לו הקדוש ברוך הוא, ניסיתי אותו בעשרה ניסיונות ועמד בהם. איך אומר אברהם אבינו, עמד בעשרה ניסיונות? עכשיו המספר 10 כידוע מורה על השלמות, כן? כי אחרי המספר 10, לכן יש לנו 10 ספירות, 10 מאמרות, הכל בעשרה קבין, הכל בלמה? כי אחרי 10 זה כבר אני לוקח מתוך ה-10 אחד, מצרף, נהיה 11. 20 זה כפולה של 10, 100 זה 10 פעמים 10, יוצא ש-10 זה המספר המושלם, זה מורה לשלמות. מה? 10 זה מספר מושלם. 9, כי 10 זה 1 ו-0. לא, עזוב איך כותבים את זה בזה, זה... זה כתיבה שהיא בעצם... זה לא...
המהות, המהות של המספר 10, המהות של המספר 10 זה השלמות. לכן יש לנו 10 מאמרות, יש לנו 10 קבין, יש לנו מה? מניין זה 10, כן, כן. הכל זה בעשר. בכל אופן, על כל פנים, אז ה-11, אני לקחתי מתוך ה-10, מתוך הקבוצה של ה-10, צירפתי ויצרתי מספר חדש, שהוא באמת לא חדש במהות. 10 זה מספר חדש, אחרי 9 בא 10. אחרי 10 לא בא מספר חדש, זה מספר שבא מתוך ה-10, וצירפתי, הבנתם? 100 זה לא מספר חדש, זה כפולה של 10 פעמים 10. טוב, אברהם אבינו עומד בכל הניסיונות, אומר דוד המלך, בחנני ונסני, תבחן גם אותי. אומר, אני מקליט. בחנני ונסני. עשה זאת בעצמך, זה נקרא. שיטת. ניסה אותו הקדוש ברוך הוא בניסיון בת שבע, ולא עמד בו. איך אומרים אצלנו? עשה את הפדיחה. מה אומרת אבל... בסדר, אני יודע מה הגמרא אומרת. בפשטות, נראה כאילו הוא לא עמד בניסיון. איך אומרים? תוריד את הראש, תגיד, חילה. עשית פדיחה, תקדים, כן, עשית פשטה. עשית פשטה, זוזי. מה אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא? כן, ביקש שיקבע אותו בברכת ההפטרה. ולכן אנחנו מברכים בברכת ההפטרה, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא הולך בין אורו לעולם ועד, ברוך אתה השם מגן, דוד. שאלתי את עצמי, מה קורה פה? מה... מלכתחילה, דוד המלך רוצה שיקבעו אותו בתפילה, אחר כך ראה, זה לא הלך, הניסיון, ביקש שיקבעו אותו בהפטרה. עכשיו, קודם כל, איך אומרים, בכלל, מה אתה עוד, יש לך עוד פנים ולבקש? ולמה, למה, איך הגעת להפטרה? נשמע, זה כמו סיפור מהפטרה. איך, מה זה קשור להפטרה? התשובה היא כזאת. אברהם אבינו עמד בעשרה ניסיונות. יש שני סוגי ניסיונות. יש ניסיון של לפני החטא ויש ניסיון של אחר החטא. הניסיון של לפני החטא זה שנתפלל שהשם יגן עלינו שלא ניכשל בחטא. כן? זה אחד. דבר שני, מה קורה שאדם חלילה נכשל כבר? מה? אז יש את הניסיון שלא ליפול לייאוש, כן? דוד המלך מבין שהסיפור הזה עם אברהם אבינו לא יעזור לדור האחרון. זה טוב לדורות הקודמים שלא נכשלו. נכון? עכשיו, כמובן שאנחנו צריכים את שניהם. אנחנו צריכים את התפילה, את המגן אברהם, שיגן עלינו שלא נחטא חלילה. אבל אנחנו צריכים עכשיו את המגן דוד, שיגן עלינו מפני מה? מפני תומת הירוש, מפני הניסיון של הירוש. נכון? שזה... ההפטרה. שזה... תכף נגיע למה זה ההפטרה. ולכן דוד המלך, לכן דוד המלך באים אליו גדולי הדור, דואג והכי תופל. ואומרים לו, אין ישועתה לו באלוקים סלע. אחרי החטא הזה שעשית, רבים קמים עליי, רבים, רבים בתורה. ואומרים לי, כן, מי שהרג את הרועה, שווה את הכבשה, והפיל את ישראל בחרף, יש לו תשועה. אין ישועתה לו באלוקים סלע. אלוקים זו מידת הדין. מה זה סלע? סלע זה לעד. ואתה השם הסכמת עמם בתורתך וכתבת בתורתך מות יומת הנואף והנואפת. הקיצור, מה נשאר לעשות? להתאבד. לקפוץ לכל בו שלום. אבל לא היה כל בו שלום, אז הוא אחד מלא קפץ. כתוב שרוצה לעבוד לעבוד לזרע. לא, עם אבשלום. אבשלום עדף אחר. ביקש גם. ואיזה הקשה שבא לי לעבוד? לא, הוא לא התייאש. דוד לא התייאש. למה? אתם יודעים למה הוא לא התייאש? כי אצל דוד המלך יש לו את הסוד, את הסוד של אין שום יש בעולם, כי הוא במילים פשוטות כתוב חסדי השם כי לא תמנו, כי לא אוכלו רחמיו. מה צחי? מה העניינים? בערפל. כן, כן, אז כתוב, כן, מה? אז ה... אז כתוב חסדי השם כי לא תמנו כי לא חלו רחמיו. כן, חסדי השם כי לא תמנו כי לא חלו רחמיו, נכון? הטוב כי לא חלו רחמיך.
אם לי אין תיקון, מה זה אומר במילים פשוטות? שזה אומר שהקדוש ברוך הוא מוגבל ברחמים שלו חלילה, נכון? נכון או לא נכון? הוא אומר, אני לא יודע מה כתוב, אני לא יודע, אני יודע שזה לא נכון. אני יודע שזה לא נכון. ואז בא נתן הנביא ומגלה לו, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. יוצא פה שיש פה איזשהו סוד של דוד המלך. עכשיו, דוד המלך רצה, אתה שומע שם? הבוס, כן? תקשיב. עכשיו, תקשיב. כן, דוד המלך עכשיו רצה לעשות תקנה עבורנו, עבור הדור האחרון. הוא אומר, מה יעזור לי מגן אברהם? מה הוא יעזור לי? הדור האחרון יפלו לכל העבירות שבעולם, ולא רק שזה לא יעזור להם, יגן עליהם, זה יפיל אותם עוד יותר. אני צריך עכשיו למצוא תקנה. אז הוא ביקש שיקבו אותו בתפילה, והוא כביכול, כביכול באמת אומר דוד חטא אינו אלא טועה. כל הסיפור הזה עם דוד היה כדי להורות תשובה, בעצם ללמד אותנו איך שווים בתשובה, נכון? ועכשיו אחרי שהוא חטא וגילה שאין יאוש, אין שום יאוש בעולם, גם אם גדולי הדור אמרו לך וגם התורה כתבה לך, אל תתייאש, אז הוא בעצם סלל לנו את הדרך. לכן הוא ביקש לקבוע את זה בברכת ההפטרה. למה? כי למה קבעו בכלל לקרוא הפטרה? כי נפלו מהתורה. יפה. כי עם ישראל הייתה גזרה שלא יקראו בתורה, ואז עשו בעצם, הם חכמים תקנו לקרוא בהפטרה שזה משהו שקשור לפרשה, דומה לפרשה, או קשור למועד, כן? תלוי במועדים, קוראים לפי המועדים וכו', אם זה ראש חודש, אם זה חגים וכו', כן? אם זה חנוכה, אז אנחנו קוראים עניין של חנוכה ושאר העניינים. ובעצם עניין של ההפטרה זה כאשר אנחנו בטלים מהתורה. כאשר אדם, מה זה בטל מהתורה? זה לא רק מלימוד התורה, גם מקיום התורה. אז ההפטרה באה בעצם לתקן את זה. גם הפטרה זה לשון סיום. אין מפטירין אחר הפסח, אפיקומן, כן? אז זה בעצם מדבר על מה זה מדבר על? הסיום, סיום של כל הדורות. כן? אז לכן דוד המלך, הוא בא בעצם לתקן את העניין הזה. יוצא מפה. שאברהם אבינו אומר לאליעזר וישמעאל ככה, שימו לב, אנחנו לקחנו שני מדרשים והמדרש הזה נחבר את על ה... שאלנו מה אומר לאליעזר וישמעאל, מה אמר להם? שבו לכם פה עם החמור עד שיבוא מי שנאמר בו אני ורוכב על חמור ויחזור המקום, תחזור המקום לבעליו, נכון? מה זה תחזור המקום לבעליו? רבנו בא ואומר בתורה ו' כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. מי זה המקום? קודש ברוך הוא. קודש ברוך הוא, משתבח שמו נעד. למה הוא נקרא מקום? הוא מקומו של העולם. מה זה הוא מקומו של העולם? העולם בתוכו. לא. כן. העולם בתוכו. מי מכיל את מי? הוא מכיל את העולם או העולם מכיל אותו? הוא מכיל את העולם. יפה. אם כך, שאול תחתיות מה זה? בתוך, הכל זה בתוך השם. זה הוא. זה הוא. אם כך, מה זה השעות תחתיות? הכל זה הוא. אז אם כך, לא רק שאתה התרחקת מהשם, אתה איתו. אתה לא צריך בשביל לשוב בתשובה להגיע לשום מקום בקיצור. אתה יכול להתחיל במקום שלך. זה והציע שאול היא נקע. אבל זה כולם יודעים. יודעים את זה אולי במקרה הטוב, יודעים את זה בשכל. עוד פעם, יודעים את זה בשכל, או שהוא יודע את זה באמונה, אבל הדעת והאמונה לא מחוברים אצלו. כי זה לא עובר על הבשר שלו. אדם יכול להיות ברסלב, לדעת, ליקוטי הלכות בעל פה. אבל איך הוא ידע את זה על הבשר? מתי הוא ידע את זה בלב? שהוא יהיה מרוח על הרצפה. עכשיו תשתמש עם הליקוטי, על מה אתה יודע עליו? בדיוק, אתה יודע את זה בעל פה, נו, אז מה? אתה יודע לדקלם את זה, אתה לא חי את זה, אבל... זה לא שכל הנקנה. כמו שמישהו לומד משהו בעיון ולא נכנס למעשה. בסדר, אתה רוצה ללמוד את זה בעיון? באמת, רבנו נותן לך להבין את זה, מה? אם הכל כביכול זה מקומו של עולם, הכל זה השם, אז למה כביכול יש הבדל בין הציע שאול לנקה לבין... שם זה הריכוז הכי גבוה. שם זה מקור האור. כי הקדוש ברוך הוא נתאווה שתהיה לו דירה בתחתונים. איפה הוא גר באמת? איפה הוא גר?
מה הוא נתאבה שתהיה לו דירה? דירה בתחתונים. אז איפה הוא גר? תמשיך, למה אתה לא ממשיך? אתה מפחד. לא. למה אתה לא... תמשיך, איפה הוא גר? חבד אומרים, בוא לב... איפה הוא גר? הוא גר שם! אבל זה כולו בתוך העולם. לא, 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 איפה הוא גר? השם האנוש הדקה. איפה הוא גר? בתחתונים. יפה. איפה אני גר? אתה יודע איפה אני גר? פה, בנהל יצחק. איפה? בנהל יצחק. לא, זה נחל יצחק. אני גר ברבנו תם. אני נמצא פה, אבל אני לא גר פה. אבל אני לא גר פה, כן? בבית שלי, איפה אני גר? גם אצלך בבית. כן? אז אני לא, עכשיו אני נמצא פה, אני גר פה? לא. חייב בואו, אני תווה שתהיה לו דירה בתחתונים, שבעצם העולם יגלו את זה. זה לא, שיגלו שהוא גר שם. ברגע שהעולם יגלו שהוא גר שם, והוא דר שם, אז בעצם, במילים אחרות, נגמר, אין נפילות יותר. כל הנפילות מתחילות מזה שאנחנו בטוחים שהוא נמצא למעלה, ולמטה הוא לא נמצא. לא, אבל אמרו שהוא בעכו נמצא. נכון, האור שלו מגיע לכל מקום. האור שלו. הוא עצמו אבל. הבנת? הוא עצמו איפה נמצא? כן? נמצא במקום הכי נמוך. אז בעצם כל תכלית והבריאה הייתה בשביל הגילוי הזה. לכן החתונה הגדולה, השמחה הגדולה, היא לא במשתה שהמלך עשה בתחילת הסיפור שלנו, ושם זו הייתה שמחה בארמון המלך, של הדרי מעלה מה שנקרא, והם הגיעו לפסגת השמחה. זו הייתה התחלת השמחה. זו הייתה הכנה בעצם לגילוי של השמחה הזאת. לכן העליות שלנו זה לא המטרה. המטרה של העליות שלנו זה כדי עכשיו לגלות שם, כן? עכשיו אתה חייב להיות טעון, אם אתה לא תהיה טעון בעלייה, אתה תגיע לשם, אין סיכוי בכלל שאתה תגיע לשם. אז זה בעצם מה שאומר המדרש. הוא אומר להם, שבו לכם פה עם החמור. אני, אברהם אבינו, אומר להם, אני לא יכול לגלות לכם את זה. אתם יודעים למה? כי הבחינה של אברהם אבינו זה הגילוי, זה השמירה מן החטא, כן? זה, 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 זה המגן אברהם שזה לפני החץ, נכון? ואנחנו צריכים את זה, צריכים את זה, בלי ספק. צריך את, את המגן אברהם שלפני החץ, את השמירה מפני החץ. אבל זה לא יכול לגלות לנו את מה? את הגילוי הזה, ואומר, עכשיו שבו לכם פה עם החמור, תמתינו, עד שיבוא מי שנאמר בו, אני ורוכב על חמור, ויחזור המקום לי בעליו. יתברר שהמקום הזה שייך למי? לבעליו. אז... ועד אז, תמתינו עד שיבוא, ודוד יתקן את זה, שזה רבנו. אבל זה בדיוק מה שורה פה עכשיו. מה אמר לו לישמעאל? שבו פה, עד שיבוא זה. בלי איזה ראשון. מה זה פה? הרב המוריה. כן, כן. הבנתי. ואיפה אליעזר? זה המשק. מה זה משנה? אליעזר הוא גם כנעני. הוא רומז לו, אתה תשב על הר הבית. הוא גם כנעני. אבל עכשיו הגילוי, עכשיו בואו נתקדם עוד שלב ובזה אנחנו נסיים תוכניתנו. עכשיו הגילוי זה לא בהר הבית, זה התחילת הגילוי. זה דוד המלך מגלה בהר הבית, כמו שאמרנו, זה בחינה של הר. אבל הגילוי הכי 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 חזק, איפה הוא? אתם יודעים איפה הוא? הראשונים? באומן. כן. רבנו הרי אמר על אומן שזה המקום שבו מסתיים קדושת ישראל. איפה הוא אמר את זה? בחיי מוהר"ן סימן? איזה סימן? קצה. קצה. קצה צדיקים. די, אני לא עומד בזה. עכשיו אנחנו אצל הקצה. עכשיו אנחנו אצל הקצה, אמר בן אמר. מקום שבו מסתיים קדושת ישראל. ודווקא שם, נמצא שם הריכוז הכי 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 גבוה של האלוקות. במקום הזה. די קשם. ולכן גם רבנו בסימן רשות ג' בחיי מוהר"ן אומר, כן, כן, כפי הנראה, כן, ש תפסו אותנו בכאן ואין מניחים אותנו.
כן. ולכן אומר הזוהר בפרשת פנחס על משה משיח שהוא יהיה צריך להיות קבור במקום מדבר שממה, במקום צייה, כן? כן? והוא מחולל מפשענו, מחולל לשון חוץ לארץ, שיהיה בחוץ לארץ, ולמלא הוא יהיה קבור שם, כן? עם ישראל לא יוכלו לצאת מן הגלות. לכן אמר במשיח, ויתן את הרשעים קברו. מה זה ויתן את הרשעים קברו? שמסור... רגע, אז המשיח נפטר ויקום לתחייה? אני עכשיו מצטט לך את כל נבואת ישעיה. אז למה חולקים על חב"ד? רגע, זה לא חב"ד. לא, הרעיון... עכשיו כתוב המשיח שהוא מחולל מפשענו, ויתן את רשעים קברו, וכתוב שהוא נגוע, מוכה, אלוקים ומעונה. נגוע, מוכה, אלוקים ומעונה, ראשי תיבות אומן. נגוע, מוכה, אלוקים ומעונה. ראשי תיבות. תגידו שהמשיח של אם המשיח... אז יש לי דורשי קושייה, כי המשיח שזה רגע, תקשיבו, המשיח הזה זה משיח שבעצם יבוא לפני הגאולה. עכשיו, הזוהר מדבר על זה. לא, רבנו אמר בפירוש. ואתה שאל אותו, אולי הכוונה שמשיח יהיה בינינו, ואנחנו לא נדע עם זה, וזו הכוונה שבא בהסך הדעת. אז רבנו אמר, כן. ואז הוא אמר, ציטט מה שרב נחמן אמר בגמרה, אם מנחי, כגון אנא. אם הוא בן החיים, זה אני, כן? לכן משה משיח, כמעט נחמן בר שמחה. משה משיח. אז הגילוי... רבנו משה בחיים מורן, שהיה נוח, הוא רצה להיקבר בארץ ישראל, אבל הוא ידע שלא יעשו העסק מקברו, והכל, לכן הוא... יפה, אז גם את זה ישבנו בשעתו. בסוף רבינתן... אז בסופו של דבר, עכשיו, זה לא... מה קורה? אנשים לוקחים איזה דיבור מרבנו ומתעלמים מהשאר. ככה לא לומדים. צריך לקחת את שניהם ביחד. אז רבנו בא ואמינה רצה להיקבר בארץ ישראל, כן? ואנחנו נראה לנו, עם השכל המגושם שלנו, הוא רצה, לא הסתדר, אז ירד מזה, נהיה הפך לתוכנית מגירה, אני יודע, או ירד מכל הזה. לא, רבנו לא רצה, הוא רוצה עד עכשיו. הוא אומר, ודווקא על ידי זה הוא יכול להושיע. תקשיב, ברצון איפה רבנו קבור? בפועל איפה הוא קבור? במקום הכי הכי נמוך, כן? זאת אומרת, דווקא על ידי זה יכול להוציא אותך. אומר, תראה, אני, אתה במקום נמוך, אני במקום יותר נמוך ממך. אני במקום הרבה יותר גרוע ממך. אבל איפה אני רוצה להיות? בקדושה, כמו יונה הנביא. יונה הנביא, איפה נמצא בפועל? שזה, מה זה, שמבחינה רוחנית, איפה היה? בבטן של השאול תחתיות. מבטן שאול שיבעתי. כן? ואני אמרתי, נגרשתי מאת פניך, אך הוסיף להביט אליך על קודשך. יונה הנביא, איפה אני, ברצון איפה נמצא? ואיפה בפועל נמצא? בבטן של השאול תחתיות. ודווקא בפן הזה הוא יכול להוציא אותנו מהגלות. כי אם עכשיו הוא נמצא בקדושה, בארץ ישראל, איך הוא יוציא אותך מהגלות? אתה בארץ ישראל, אני בתומה, אני בחוץ לארץ, אני בחוץ לארץ הכוונה לתומה, כן? לכן משיח יושב בשער רומי. מה זה שער רומי? שער רומי זה השער בין השמד לרצון. בשער. לא בתוך רומי, ולא בתוך הקדושה. איפה הוא עומד? על התפר. על התפר, קו התפר. בין שמד לרצון. בין שמד לרצון. למה? כבודו מבין בכדורגל קצת? הייתי שואל. הייתה, הייתה בך, את השואר אני צריך. איפה יעמיד עכשיו? יעמיד שואר כמוך? אין סיכוי להכניס גולים, בלי עין הרע. בין פה, הציבור הרחב. בלי עין הרע. אין סיכוי להכניס, אתה לא צריך לעשות כלום, רק לעמוד. אתה צריך לשכוע עכשיו. כן, לשכוע. אין סיכוי שיכנסו גולים. כן, עכשיו תקשיב טוב. איפה תעמיד את השואר? באמצע מגרש, רבע מגרש, על... הקו, שפת השער, או בתוך השער צמוד לרשת. על הקו. על שפת השער, נכון? למה צמוד לרשת לא טוב? נכנס כבר. נכנס. אמצע רבע מגרש למה טוב? יעקוף אותו. יפה. אז אתה מבין שהוא צריך להיות על ה... עכשיו, אם רבנו היה קבור בארץ ישראל, כל מי שנפל, מי יעלה אותו משם? מי ימשה אותו? הרי משה, מה עושה את משה? הוא משה אותו, משה. משה, כן? תקרא שמו משה, כי מן המים משיתיהו. משה זה לשון הווה, הווה מתמשך. הוא משה. עכשיו, איך ימשה אותך? הרי הוא שם. אם הוא יהיה בתוך השמד, גם טיפול. איפה צריך להיות? בקצה שבו מסתיים קדושת ישראל.
אתה מבין? על קו התפר. אני לא יכול בשוויץ? אם היינו, רבנו מתייעץ איתך, איפה זה נמצא? זה היה... טוב שלא. כנראה ששם זה המקום. כנראה ששם זה המקום שבו מסתיים קדושת ישראל. מה? מה יש שם? מה יש שם? שבח שמו לעד, כן. אני יודע שכל השדים והארוחות היו שולחים אותם לאומן. כתוב בזה, לך לאומן, שהמקום. זה רבי נפתלי כץ, הוא כתב למישהו, כן, שהיה לו דיבוק, היה לו דיבוק, הוא כתב לו, כן, הוא כתב לו, זה היה ידוע בין הצדיקים אפילו הגדולים, ידעו ששם המקום הזה, זה היה, הוא כתב לו, לך לאומן. לך לאומן, קרב, אוקראינה. הוא כתב לו, לך לאומן שבפלח קייב, כי שם מקומך. הוא כתב, פתרו את הקמאה, כן? היה עכשיו נזכרתי בבדיחה. היה איזה... לא, לא, לא. הם שמרו את כל השקל והרוחות לשם. לא, אני עושה את הבדיחה, לא יעזור לכם כלום. לא יעזור לכם שום דבר. אחרי נזכר בבדיחה, זה חייב ספק. טוב, תקשיב. כמה דנם שלכם, זה הלפן. עכשיו, תקשיב טוב. היה איזה אחד נכה, נכה על כיסא גלגלים. אמרו לו, תקשיב, יש איזה מקובל בצפון, משהו, אין דברים כאלו. הוא כותב לך קמאה, הוא מרפא אותך. טוב, הוא נסע אליו, אמר לו, תשמע, זה עולה 20,000 דולר, וזה וזה. אני אסדר לך קמאה, תבוא מחר, טוב, הוא הביא לו קמאה, עטוף ככה בעור, ושם לו, אמר, אתה שם את זה עליך כל הזמן, כל הזמן. עוד שבועיים אתה רץ כמו שחקן כדורגל. הוא היה בהלם, טוב, שם את זה עליו. אמר לו, אבל תפתח את זה, תזהר. טוב, אחרי שבוע לא יכול להתאפק, אמר, אני חייב לראות, אני חייב לראות מה כתב שם, זה בטח משהו מיוחד. טוב, הוא פותח. הוא רואה שם תמונה של נסראללה. נסראללה, הופך. תמונה רק לא, לא, אפילו לא כתב בסד, כלום. לא מה כתב. נסראללה, אמרנו, כבוד הרב. ואלה הייתה מביא לי תמונה של בבא סאלי, אני יודע מה, איזה צדיק, או משהו, מה זה, מה זה, קשר נסראללה, מה יחד? זה יעמיד על הרגליים? זה יעמיד את כל הצפון על הרגליים, אותך הוא לא יעמיד. כל הצפון יעמיד אותו על הרגליים. הבנת? קיצור, הוא כתב לו, משתדל במלחמת השלום הגליל, אני לא יודע מי זה, ומה זה, צפון, איבדו את הצפון. טוב, צריך אולי להרגיש את זה על משהו אחר. אפשר לשאול את התמונה, לא בעיה. מה? זה המקום שבו מסתיים קדושת ישראל, כן. יש גם מדרש, כן. תבואי תשובי מראש המנה. כן. תבואי תשובי מראש המנה. מה? איך? לא הייתה שאלה, זה אומר שהם היו נוהגים את כל השדים משלנו. רק כמה שדים באו. עכשיו, אומן, דרך אגב, זה המקום שבו היו, בעם ישראל היו ממש, אפשר לומר, שתי הקצוות של עם ישראל היו באומן. מה זאת אומרת? הרי כמה שנים לפני הסתלקות שרבי נולד, היה שם פוגרום, מה זה פוגרום? הרגו שם את כל יהודי אומן, כל היהודים, 30,000 יהודים, וכולם נהרגו לקדוש השם. אנחנו מדברים עכשיו על יהודים מכל הסוגים, מתלמידי חכמים. רגע, אבל זה לא היה פשוט, אתה יודע מה היה שם? הגיע אותו גנטי מחשמו, כן? והכניסו את כולם לחצר של הבית כנסת, ועשו מין חופה נמוכה, כן, ביציאה, והעמידו ממול צלם. אמרו, מי שרוצה לצאת, כן, יכול להציל את זה. מי שיצא, ינצל, ואם לא, אנחנו נהרוג אתכם, כן? הקיצור, עכשיו, זה לא להשתחוות לצלם, זה נראה כי השתחוויה. אף אחד לא הסכים לצאת. כולם לא הסכימו להראות שהם משתחווים. במשך שלושה ימים, הם הרגו בהם. עד שהרגו, כן, עד שהרגו את כולם, וקבעו אותם, ואז רבי דוד חזן, שהוא היה מתלמידי הבעל שם טוב, כן, הוא התחבא שם במערה עם עוד כמה, ואז הם קבעו אותם משני קברי האחים. רבנו קבעו ביניהם, כן? זה היה המקום שהם קבורים. עכשיו, מצד אחד היו באומן יהודים כאלו שמסרו נפש על קידוש השם בצורה כזאת מופלאה, מצד שני, בתקופה של רבנו היו שם גדולי האפיקורסים שעשו שבועה ביניהם, שלא הזכירו את שם השם, הירשבר ולנדו וכו'. הירשבר ולנדו וכו'. הם היו, כן, הוא ושני החתנים שלו. אבל לא היו, לא סתם איזה... הם לא מתו? לא, הם לא מתו. לא, מה פתאום?
כן, לא, אני אומר לך, איזה אנשים היו באומן. עכשיו, רב לוי יצחק ברדיצ'וב רצה להיות רב באומן, כן? עליהם הוא לא הצליח ללמד זכות. היה מלמד זכות, עליהם הוא לא הצליח. זה היה גדול עליו, מה שנקרא. רק הבן החללים, כן? כן. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו, לא סתם חילונים כאלה, אתה יודע, בעלי תאוות. מה אנשים שעשו שבועה חמורה ביניהם, שלא הזכירו שם השם, היו אפיקורסים... מה? נשבור בשם השם? זה השאלה, איך הייתה השבועה? זה אומר שיש להם אמון. זה אומר שיש להם אמון. זה גדול, אה? אולי הם בנים של ניצולי שואה, שראו ואומרים איפה השם היה בשואה. איזה בנים של ניצולי, הרבה לפי השואה אנחנו מדברים. השואה שהייתה שם, של ה-60,000. איזה עוד לפני? 30,000. אחרי זה אומר לך. 30,000. כן, זה היה כבר אחרי, בטח. איך תדע, אולי סבא שלהם, אבא שלהם שם, אומר שזה קרה. זה קרה, כן, זה קרה כמה שנים לפני שרבנו נולד. רבנו נולד בתף קוף למד, תף קוף למד בית, זה היה בערך 3 שנים לפני כן, זה קרה. כן. ואיך השתמשו מכל המהלך הזה? 2-3 לפני שרבנו נולד. כן. איך הוא מצבור גדול? על כל פנים, בזה נסיים תוכניתנו. ומה חזור, החזיר אותם רבנו, לא? מה? החזיר אותם את שבא? כן. אז אנחנו בעצם בתוך בית קברות ענק. נכון, בוודאי, בוודאי. מצאו שם זה, אתם מצאו כאן. רק בגלל אומן, אני שמח שאני לא קוראים. לא, לא, לא. מה אתה מדבר? עכשיו חסו שם חפירות מול ה... כן, מצאו צמות. לא, לא בקלויז, ממול הקלויז. הקלויז כבר אין שם. מצאו שם חפירות? מצאו שם צמות, כן. נכון, כמה זמן? עכשיו, שנה, שעה, הרבה כאילו? של קבר אחים כאילו? בטח, של 30,000 קברים שם, רק לפני, בלי קשר לכל, זה היה בית הקברות העתיק של אומן. עכשיו, הקומוניסטים, הרשעים האלו, רצו הרי להעלים את הציון של רבנו. אז מה, אז הם, כן, אז אחרי מלחמת העולם, כן, הם חרשו את כל המקום שם, והוציאו את המכרז, כדי שיוכלו לבנות שם בתים, וכך יעלימו את הציון של רבנו. איך הוא נשאר אצל הרוסייה הזאת? זה סיפור שלם, אתם לא מכירים את הסיפור, אבל זה נשאר. מה אתה מספר? אוקיי, טוב, נספר בקצרה, כי כבר הזמנו אותם. אני צריך ללכת לרבנו אותם. אז היה עכשיו, הם הוציאו איזה מכרז, פעמיים הציון של רבנו היה בסכנת הכחדה, כן? באותה פעם, כן, אז הוציאו מכרז, עכשיו אם הם בונים שם, נגמר הסיפור, אפשר היה לדעת איפה הציון של רבנו. עכשיו, הציון של רבנו היה הציון היחידי שהיה מעליו צריף, אויל, מה שנקרא, כן? מעץ. התמונה הידועה, כן. עכשיו, לצריף הזה היה יסודות, יסודות, כן, קורות, מעץ, שזה היה יסודות של הציון. זה האשתו השנייה של רבנו, היא בנתה את ה... כן, היא בנתה את זה. עכשיו, לפי היסודות האלו אפשר היה לזהות איפה הציון של רבנו, כי בעצם הרסו את כל הקברים, הפכו את זה למישור, ולך זה היה יהודי... את הצריף הזה השאירו? לא, את הצריף גם הרסו. היסודות, אבל... הצריף נהרס במלחמת העולם עם רימון, כן? כן, מישהו שתף רימון, כן, הצריף נהרס. אבל עכשיו, אבל היסודות נשארו בתוך האדמה, כן? יפה, אז היה אחד מאנשי שלומנו, קראו לו רב זבל, כן? הוא הלך לחפש, הוא הלך לחפש את היסודות. הוא חיפש כל היום, עד הלילה, ולא מצא, לא הצליח למצוא. הוא בכה וזה, רבנו, מה אתה עוזב אותנו וזה. בלילה בא לב רבנו בחלום, אמר חלילה, אני לא עוזב אתכם. הוא זה אמר, אני אלך מחרת, עוד פעם אני אחפש. הלך, חיפש, מצא את זה, כן. מצא, סימן את המקום, והגישו תוכנית לעירייה שהם רוצים לבנות שם הבית. והגישו תוכנית שהחלון של הבית יהיה, כן, כמו, אתם ראיתם את הציון אני הייתי שם, אני השתתחתי על ה... שהיה רצפה, כן, לפני הכל, כן. אני מדבר איתכם משנת 90. קיצור, אז זה החלון, והציון יהיה כאן, אז למה הוא עשה את זה ככה? קודם כל, זה לא יהיה במקום מבוזה, כן? דבר שני, שאף אחד לא יבוא ויבנה על הציון, כי הוא יגיד לו, אתה סותם לי את החלון, נכון? ודבר שלישי, שגם יהיה סימן היכר, שמתחת לחלון, שם זה מקום הציון.
קיצור, אז עושה את זה ככה, שלא יהיה שירותים, מה? לא, אז בהתחלה הם הגישו את זה, אמרו לא, רק תושבי אומן יכולים להגיש. אז הוא שלח את אחד, רב דניאל הגרם, אני לא טועה, שהוא היה חסיד ברסלב, שהוא יגיש את זה, אז לא, הם לא הסכימו, לא, יהודים לא יכולים להגיש את זה, אז קיצור, אבל כבר הגישו את התוכנית, אז נשארה התוכנית, אז בא איזה גוי, זכה במכרז. עכשיו הוא התקמצן לה עכשיו ללכת עוד פעם להביא המהנדס ותוכניות, היה לו תוכנית, בנה לפי זה. עכשיו הוא בנה לפי התוכנית הזאת. אז היה לפחות הצלה. עכשיו, אבל מה, הוא היה גוי רשע, והוא לא הסכים שיבוא להתפלל שם. היה לו טלפון של אביגדור. לא, לפני שהיה טלפון. לא היה, הוא סיימן. אחר כך זה היה. דבר אתכם, הוא הראשון שבנה את זה. עכשיו, הוא עושה שער בחצר, היה שם שער עם נעול, והוא גר בבית. עכשיו, הוא לא הסכים לך, זה דבר צריך להתפלל. טוב. קיצור, לילה ראשון, הוא שומע את דפיקות בדלת. הוא אומר, מה? נעלתי הרי את הזה, מה קורה? פותח, אף אחד. הוא הולך לשער של החצר, נעול. אולי דמיינתי, חוזר לישון, דפיקות. פותח, עוד פעם, ככה לילה, שנה שלמה. האור נבעל, נהלך להם, תשמעו, הבית הזה מחושף, אני שומע את דפיקות, לא אתה מדומיין. אלו לא מאמינים בכלום אלו. כן, אתה מדומיין, אתה יש לך זה. אמר, בואו תשנו פה, תראו את זה, בקיצר, ראו איתו בלילה ושמעו דפיקות, באים לאף אחד. האור נבעל, מכר את הבית הזה לגוי הזה, והוא הסכים ליהודים להתפלל, הפסיקו הדפיקות. ככה זה הסיפור של ציון. זה פעם אחת שכמעט הציון היה בסכנת הכחדה. אחר כך, בתקופה של... שהיה מלחמה קרה בין ארצות הברית לרוסיה, אז הייתה תוכנית לבנות בניינים, כן, רצו עוד פעם להעלים את הציון, הייתה תוכנית להרוס את כל הבתי קרקע שם באזור, כל הווילות, מה שנקרא, הווילות. והבניינים האלו, לבנות כאלו בניינים, ולבנות בניין כזה היה גם על הציון, היה אמור לבנות, כן? ובקיצור, אז היה פגישה פעם אחת הייתה פגישה, של נשיא רוסיה ונשיא ארצות הברית, כן? ופעלו דרך האדמו"ר מסאטמר, או האדמו"ר מחב"ד, אם אני לא טועה. מחב"ד, אם אני לא טועה, כן? כן, הוא מציל. שהוא ביקש ממנו, כן, אמר לו שיבקש ממנו, שבמקום שהציל של רבנו שלו, לא יבנו שם. הקיצור, אז הוא במצד ארצות הברית ביקש ממנו את זה, והוא הסכים וחתם, כן. ומכל הפגישה הזאת לא יצא כלום, רק זה יצא. וככה הציון שרבנו ניצל עוד פעם, פעם השנים. זה היה ממש ב... כאן, רואים, ממש סתרה לך נלחמת בזה, בחירוף נפש. ואז היא גרה שם, אז שמו שם את ה... מה? הרוסיה שגרה שם, הסכנה הזאת. כן, לא, עכשיו, בהתחלה זה התחיל, באנו, היה לבלט אותי השתתפנו, כן? השתתפות, כן. הבית כנסת של התימנים, זה בציון. זה בנו אותו או שזה הבית הזה? לא, לא. הבית הזה, לא? לא, עשו את הבית, מה פתאום, עשו את הבית. אני זוכר, אני הייתי עוד שהיה הבית שלו, הבית המקורי. אתם רואים איזה צהוב כזה? כן, אני הייתי אז, שעוד השתתחנו עליו לצפון. איך הסכימה למכור את זה? שלמו הרבה כסף. החיים שלה הייתה משוגעת. זה הפתר בקיר. אבל אז היו מגיעים, כמה? היו מגיעים כמה אלפים, 3,000, 4,000, 5,000, לא, לא, כן, בואו. ומה? בראש השנה? בראש השנה. אני הייתי שהיה אלף שנה. והיה את הבית של הסקנה? כן. בראש השנה, כן. איפה יש לנו? אתה כמה זה מנה? לא, גם שם באזור. איזה תנאים היינו, איזה תנאים עברנו שם. אתה יודע מה זה היה מקווה? חפרו לנו בור בחצר של הזה, איפה שהיינו זה, מילאנו מים, ואתה טוב, הלכו לך בוץ יצאו. אתה לא מבין איזה תנאים זה. אין, ב... למה הלכתם לאגם, מה? זה באגם, טבענו, איפה, לא, מה זה? אז היה מקלחות, לא היה כלום, מים לא היה. מה, אתה לא מבין מה עברנו. אתה לא מבין מה עברנו שם. זה מה שיש היום זה. אתה רואה את הבתי מלון היום, זה עזוי לגמרי. מי האמין? מי האמין שזה מה שקרה? 70,000? בכל אופן, כן. כן, לא, זה היה מה שזה. לא, אתה מגזים. אלף איש היינו בשנת 90. אמרת שלוש, אלף. לא, זה התקדם. שנה הבאה כבר היו 2,000. כל השנה זה התקדם. באלף, תו שסמך כבר היו פי 10. כמה אנשים, כמה אנשים? מה, אתה לא איתך? ב-1990, כן, היו כמה מאות.
אז כל השנים שיצאו אותו בדבר הוא היה סתום. מה עשו בסדר? זה הוא מרגיש על ההבטחה של רבים. הייתה תקופה שבאמת לא, אי אפשר היה להגיע. היה תקופה שנסו, הייתה שנה אחת שנסו שני חסידי ברסלב. גבאי ומרנס. כן, במסירות נפש התחבאו באיזה חורבה נטושה, הם והשני הילדים שלהם, אני מכיר אותם, כן. סיימר גבאי ו... גבאי זה שמסדר את כל הקברים, את כל ה... כן, הוא ועוד אחד צרפתי, מרנס. אני מכיר אותם, הייתי לומד איתו. הם והילדים שלנו, אז אני מכיר גם את הילדים. לא, טוב, הוא אמריקאי. מי שהיה לו דרכון הספורט האמריקאי, יכל היה להגיע. כן, אבל גם לא פשוט. היה אחד שהרבה לפניהם, שאי אפשר היה להגיע. גם אמריקאי שהגיע בניסו. פעם ראשונה הוא הצליח. הפעם הראשונה, ככה הוא פרץ את הדרך לחסדי ברסלב. בקיצור זה היה, וזה היה עכשיו, היו כאלה שנעשו, אנחנו אומרים, אבל התאבדו על זה מה שנקרא, ידעו שבשם אותם מלאך אליהם. וואו, בסדר. וואו, היו כאלה שמשאירים גט לאישה על תנאי, שאם הוא לא יחזור שלא תשאר עגונה, עד כדי כך. אה, עד כדי כך עשו. התאבדו בשביל כך. שמואל הורוביץ עבר את הגבול, ירו עליו, כמעט שום את הכיסא חשמלי. באו לשים את הכיסא חשמלי, כן. לא עבד. לא עבד הכיסא. כן, כן. כן. מה זה משחרות בסוף? זה מזכיר את הבדיחה עם ה... כן, עם ה... ומה אני אעשה? אתם מכירים אותי, מה? מה, מה, מה? לא, היה איזה... אתה מכיר את הבדיחה עם הכיסא חשמלי? לא, כן. היה איזה, כן. היה איזה... איזה דפוק. כן, היה... כן, היה אמריקאי, צרפתי וקורדי, כן? שנדענו לזה, יצא להורג. אמריקאים אומרים לו, תשמע, יש לך או כיסא חשמלי, תלייה או יריעה, כן? מה אתה מעדיף? אמר, יריעה זה דם וזה וזה חונק, איך האוויר? טוב, כיסא חשמלי. זה אותו הכיסא חשמלי, לא עבד. טוב, לא עבד, החוק אומר, לא עבד. שוחרר. האור זה יוצא מלאם, חבר'ה, הכיסא חשמלי לא עובד. טוב, הצרפתי הבין את העניין, אליה עוזר, כיסא חשמלי, לא עבד, טוב. הקורדי גם אמר לו, כיסא חשמלי לא עובד, מה אתה בוחר? הוא אומר, תראה, האמת שהיריעה זה דם, והכיסא חשמלי לא עובד, אז תביאו לי תלייה. הקיצר, שורה התחתונה, כמו שאמרנו, בזה נסיים. הגילוי של הדירה בתחתונים זה דווקא אצל רבנו. עכשיו, העניין של רבנו, אמנם זה גילוי בכוח עדיין. למה זה בכוח? כי זה אמור להתגלות אצלנו, אצל כל אחד ואחד. שכל אחד ואחד במקום שלו, בירידה שלו, אם הוא זוכה באמת להתחבר משם לשם, כן? ולהפוך את זה לשמחה, אז הגאולה תצא מן הכוח על הפועל. אבל מבחינה מסוימת, ברגע שרבן נכנס לשם, כבר הגיעה הגאולה, מבחינה מסוימת. לכן חז"ל אמרו, בניסן יגלו ובניסן עתידין להיגאל. יש מחלוקת, רבי אליעזר בן יהושע. בניסן יגלו, בתשרי עתידין להיגאל. מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר. מה זאת אומרת? בניסן יגלו, בניסן עתידין להיגאל. מתי רבן נולד? ניסן. ראש חודש ניסן. באה הגאולה לעולם. בניסן יגלו, בתשרי עתידין להיגאל. מתי רבן נקבר? יפה, זה דיבר עליו, בכוח זה דיבר עליו, בפועל, שורה התחתונה, זה עכשיו, אבל העיקרים כמובן, להמשיך את זה אלינו ונצא מכל הערפל הזה צריך, אה? ולעשות איזו שמחה שלמה, שם מזכנו, תודה רבה.